ילדים קטנים בעמק הטל, הגנים של רחובות ההולנדית, מגיעים אלינו כמעט כל יום. מאיזה גן אתם? גן ענת פה. מרחובות? כן, פה. מרחובות ההולנדית. אתם באים פה הרבה? זו פעם שנייה שאנחנו באים לבקר. אתם נהנים פה, נכון? מאוד כיף. מה הייתם עושים אם לא היה פה את עמק הטל? היה לנו קשה. כבר רוצים, ההפתעה שלהם זה עמק הטל. איזה יופי, טוב לשמוע את זה. עמק הטל, נכון? יודעים, אנחנו נתנהג יפה, נלך לעמק הטל. איזה יופי. אני שמח שאתם באתם. אתם יודעים איפה שיש שלים כאלה ענקים? כן, בפינה. איזה יופי של השנים אתם עושים ילדים. היינו מנגנים מוזיקה כדי להזהיר את החברים שלנו, כדי שידעו לברוח בזמן. כולם רכבת! הרכבת קולות, יפה. החילזון, יש לו בית כזה גדול ויפה על הגב. מה אני צריכה לעשות בשביל להיות חילזון? היי, זה אתה! טוב! איזה פירות זה שיש עליי? אתם רואים? כל זה עבור מה ששונה מאחרים בזה שהעלים שלו קטנים יותר. סדנת לחם מחמצת. איזה כיף לו, הקבצן, כל היום. עמק הטל. הקהילה הזאת היא מדהימה. המקום עובד וחי. לא יודע, אני לא מוצא שום היגיון להשמיד את המקום בשביל הדברים האלה. כל דבר יש היגיון. גם לצמחים צריך מרחב מחיה.
כן, אבל האדם הוא רומס מיסודו. אכפת לו. אפשר לתת לילדים מקדונלדס, אפשר לתת לילדים קניונים. למה לתת להם את הטבע בכלל? אי אפשר להרוויח כסף מהטבע, אבל אפשר לנצל אותו. תעזרו לנו לתת לילדים שלנו מרחב מחיה, נקודה ירוקה לנשימה ארוכה. תודה רבה. איזה אושר, לילי? שפע. זה שפע, זה פשוט לא יאומן, אה? איזה יופי של רימונים, מדהימות. שיא היופי של הטבע. לא צריך יותר מהדבר הזה. מי? שפע, הכל מלא בשפע. תירס. מאלה עושים תה, מאלה אוכלים. אלה מהשדה ליד, קומפוסט ובלגן. נכון? רוצה סברס? הנה אני מביא לך ארטיק. זמן. אין זמן. אין זמן. קווי יפה. עמק הטס נוצר ונעשה על ידי כל כך הרבה אנשים. כמעט לא נגעתי פה כלום. הכל נעשה על ידי המון ידיים. והרבה ידיים גם צריכים להציל את המקום. אני כבר לבד לא יכול לעשות את זה. מדהים.